כלל של ישראלים ויהודים. מפני שאם אנחנו לא נעשה את זה, אף אחד אחר לא יעשה את זה בשבילנו. Tu עושה את זה בעצמך! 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 תמיד הייתה לי הרגשה שמשהו פה לא בסדר ושיותר מדי מאפל מסחפים אחרי העדר, אבל אני עם עין פתוחה עשיתי בלאגן כיפה שחורה במשפחה. אמרו לי שאני אידיוט, אמרו לי שאני אלמד וטעויות, אמרתי לא שווה לחיות כי כזה אני תמיד הולך עם ראש בקיר. ואני מכיר עוד הרבה בני זונות בעיר שעושים אותו דבר לא מתכוונים להסתיר. יש לי פרצוף מלוכלך וחשבון לזכור עם אחר שמשאיר אותי תקוע בחור. אני שופך את זה החוצה ומשאיר מאחור. ועכשיו אנשים מתחילים להכר אחר הצף כי משהו בס להתקלקל, ואנחנו אומרים את זה בלי למלמל, וכל מי שאיתנו גואל ישראל. אתה פראייר אם אתה נותן להם לשלוט בך, אתה עושה את זה בעצמך. אל תיתן להם לקבור אותך, אתה עושה את זה בעצמך. אתה פראייר אם אתה נותן להם לשלוט בך, כי אתה תיקבר אם אתה לא תתעורר. כמעט את הכל לבד אנחנו עושים, כי לא מצליחים עד שלא מנסים, ומביני עניין מאיתנו תופסים, ובכל הזדמנות אנחנו נוקסים. והנכשל הוא שאנחנו בקצה של העולם, מה שרואים מכאן לא רואים משם ביץ'. יש לנו הרבה יותר דרכים לעבור ולא נותן כל כך מהר כי אין לנו מעצור. אם זה לא קיים בארץ אז צריכים ליצור, לחתוך למכור, לשמור, להתחיל להופיע. אנחנו בני זונות עם כוונה להזיע, ואם התחת שלך איתנו גם נביא את הגביע. הקטע הוא שלא תוכל להתכחש, כי האנשים מהססים טיפה גיוון לבקש. אל תביא לי מסכות כי אני לא משתמש, אני שותה וודקה